שבת עולמית, מדע, טכנולוגיה וחברה בעיתוני העולם השבוע עם יצחק נוי. מה זאת אומרת עם יצחק נוי? מה, צביקה בשפקין לא קיים? גם הוא כאן. איך זה לא? זו הקלטה. צביקה הוא הטכנאי שלנו, גם המאזין שלנו, והעיתונים באדיבות רשת סטימצקי. אם העיתונים מאזינים לנו, אנחנו נראה בהמשך התוכנית. זה תלוי בצחות לשוני ואיך היא תתגלגל במהלך השידור. אנחנו מתחילים בישראלים שבחבורה הזו, היא כבר מסורת, תמיד אנחנו ניתן להם העדפה. המהדורה הישראלית של National Geographic הגיעה אל שולחן המערכת עכשיו, מהדורת אוקטובר, סוף אוקטובר, בסדר, אוקיי, אבל בהחלט יש מה לקרוא, מה גם שהכותרת הראשית היא על האדם הניאנדרטלי, אז זה באמת משנה אם זה אוקטובר 2008 או אוקטובר 2009, זה האדם הניאנדרטלי, אתם יודעים, הוא שלט באירופה, שליטה בלא מצרים עד סוף תקופת הקרח האחרונה, ואחר כך באו הסבים והסבתות שלנו, של ההומו סאפיאנס, וסלקו אותו. וזה סיפור מרתק, באמת סיפור מרתק שמובא כאן בעברית עם הרבה צילומים, עם כל מה שאתם רוצים. יש לנו כאן בעמוד 70 מאמר, כביש חדש העובר בין ארבע ערי הגדולות של הודו, מעצב מחדש את עתידה של המדינה הענקית. הוא גם מפיץ את האיידס בין היתר הכביש הענק הזה, כי אתם יודעים, הנהגים בדרך עוצרים ובמחיר של פחות מדולר, אני לא צריך להמשיך לספר לכם. אבל זה חלק מהסיפור, אין מה לעשות. ועוד סיפורים בעמוד 108, לוויתני הבלנה השחורה האטלנטית שורדים בקושי, למרות שהם מין מוגן, ויש צילומים מדהימים שלהם, של אנשים. זה משהו של, אני יודע מה, 15-20 טון, והצלם על קרקעית הים, ועומד ומצלם, והדבר הענק הזה מתקרב, כמו איזה חמש מסעיות, ו... בסקרנות מתקרב עליו עם האף מרחק של כמה סנטימטרים ולא נוגע בו. לא נוגע בו, זה... טוב. הרבה דברים מעניינים. National Geographic חוברת אוקטובר בעברית, National Geographic ישראל. ועכשיו Executive, כתב עת למנהל עסקים ומועדון קוראים של Harvard Business Review בעברית. וכאן אנחנו מדברים על גיליון אוקטובר-נובמבר 2008, וגם כאן שפעה גדולה וחשובה של מאמרים, למשל, מאמרו של אייזנשטאט, סודות הניהול של מנכ"לים שמצליחים לעמוד ביעדי הרווח מבלי להקריב את עובדיהם. זה דבר שהייתי מציע לכמה וכמה ארגונים אצלנו במדינה לחשוב עליהם או לקרוא במאמר. לא, כמובן לא רשות השידור, כי אצלנו הכל בסדר, אבל ארגונים אחרים, אתם מבינים. יש לנו מאמר של שבע טעויות האסטרטגיות הבלתי נסלחות שיכולות בקלות להפיל אותך בגדול. וזה קורה הרבה. אינטליגנציה חברתית והביולוגיה של המנהיגות, או איך להיות מנהל חכם יותר מבחינה חברתית, וגם זה לא פשוט. זהו, אני רק רוצה מדור המערכת של העורך יגאל בן אהרון להביא לכם כאן משהו מעניין מאוד על נושא ההכחשה. כך בעברית, אנחנו נוהגים לומר הכחשה, אבל יש לומר ההכחשה. ובייחוד היום, עם כל הצרות שיש לנו בשוק המוניטרי ושוק ניירות הערך בעולם, ההכחשה היא מחלה ניהולית שגורמת לנזקים עסקיים עצומים. אגב, זה לא רק בעולם העסקים, זה גם בעולם הבריאות, העולם הפנימי שלנו, כשיש לנו סימנים לא טובים, ואנחנו מכחישים, אנחנו אומרים, לא, זה לא, וכשהולכים לרופא, זה כן, ולפעמים זה כבר מאוחר. זה הסיפור, החשש היא מצב בו אתה בונה לעצמך רציונליזציה שמסבירה למה לא נקטת בצעדים הנדרשים, כותב יגאל בן אהרון. המלכודת הקלאסי למכחישנים, אומר שם אחד המומחים, נפרסת במלוא אכזריותה במעברים שבין גאות לשפל. בדיוק הימים שעוברים עלינו היום. הבורסה הופ למעלה, הופ למטה, הופ, פפ, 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 פפ. ובתקופות האלה טעם הצרכנים עושה תנועות מטוטלת, ומי שעומד בראש חברה והוא יודע לעמוד מול האמת, לראות אותה עין בעין, לא לפחד ממנה, לא להכחיש את המציאות, הוא זה שישרוד. סיפור מעניין מאוד. אגב, אורחה בנושא הזה גם צריך להוסיף ש,
שאותם מנהלים שהם מספיק חזקים, האישיות שלהם מספיק חזקה, לשמוע ביקורת בונה, ולדעת לעמוד מול האמת, גם כשמבקרים אותם על מנת לתקן, אז זה אחד הדברים הכי גדולים שישנם, הכי גדולים. טוב, אני רוצה לעבור מהעבריים שבחבורה, נתחיל אולי באירופאים, קודם כל דר שפיגל, שאצלי לפחות השבוע מעורר קצת תרעומת. באמת, מגזין שבועון מצוין וחשוב, והוא הוקם אגב בנוסד ב-45-6, עוד בתקופת הכיבוש, כשברלין הייתה מחולקת לאזורי כיבוש והיו צריכים לקבל רישיון מהשלטונות הצבאיים, דר שפיגל אז מקבל את הרישיון ויוצא לאור, שבועון מאוד מאוד ליברלי ונלחם למען צדק ויושר והכל טוב ויפה. אבל כאן הכותרת היא קצת, איך אני אומר בעדינות, מוגזמת. תראו, צביקה, אתה צופה הטלוויזיה היחיד בכל המדינה, אז תסתכל, אתה רואה, אנחנו רואים את בוש, מאחוריו צ'ייני, ומאחריהם קונדוליזה רייס, מזכירת המדינה. צ'ייני הוא כמובן סגן הנשיא, בוש הוא הנשיא, בוש נראה, כולם נראים שסועים ופצועים ומוקים וחבולים, ובוש ככה, התחבושת שעליה הוא משעין את ידו היא חגורת כדורים. והוא נשען על רובה, והוא נראה כמו רמבו כזה עם שרירים והכל, ומאחוריו דיק צ'ייני שלגופו פצצות קטנות, אתה רואה? ומאחוריהן קונדוליזה רייס, שזה באמת מוגזם, עם חרב משוננת ספוגת דם. הכותרת אומרת אנדדר פורשטל, זאת אומרת סוף ההתחלה. וצריך אולי כאן להרחיב טיפה ולהזכיר שמיד בסיום קרב סטלינגרד בינואר 43, אז צ'רצ'יל הבלתי נשכח עמד בפרלמנט הבריטי ואמר, this is not the end, זה לא הסוף, זה אפילו לא תחילת הסוף, אבל אולי זה סוף ההתחלה. But maybe this is the beginning of the end. Beginning of the end ended the foreshadowing. אז הם משחקים כאן על מה שצ'רצ'יל אמר, והכותרת מתחת היא דיבוש קריגר, זאת אומרת בתרגום מהיר כזה, בוש הלוחם, זה שכל הזמן warrior, כל הזמן נלחם, קריגר. והכותרת לא צודקת. הכותרת לא צודקת, הרי בוש לא בא עם סדר יום של לכבוש את אפגניסטן ולכבוש את עיראק, מה שאצלנו קוראים בשפה כזאת מתורכמת אג'נדה. יש מילה, סדר יום, אבל אם אתה אומר אג'נדה, אתה נשמע מתוחכם. אז אני לא רוצה להישמע מתוחכם, אני אגיד לכם סדר יום. וזה לא היה בסדר היום של בוש, לא היה בסדר היום שלו, אבל הייתה התקפה של מגדלי אטומים שהתחילו להכין אותה עוד בתקופת הממשל של קלינטון, וזה אנחנו יודעים היום, ולא שהוא לא עשה שגיאות, הוא עשה הרבה מאוד שגיאות, ושגיאות גסות, ואפילו מטומטמות, אבל ככל שיותר בודקים, ברור שהוא פעל בתום לב, מתוך... לא משנה אם השיקולים היו נכונים או לא נכונים כרגע, אבל הוא פעל בטוב לב, ולהפוך אותו למישהו שמקביל למה שעשו הגרמנים כשהם פלשו לצ'כוסלובקיה מדינה שלווה ולפולניה מדינה שלווה, זה, אתם יודעים מה, זה קצת צולע. אני הייתי מוותר על הכותרת הזאת למרות משחקי הלשון היפים האלה. זה דבר אחד. דבר שני, אני כאן עובר לפרי מאץ' וגם לפואה. ובשניהם הכותרת הראשית מספרת לנו על האחות, בעצם הנזירה, אמנואל, שהלכה לעולמה השבוע, ובחודש הבא הייתה צריכה להיות בת 100. והיא התשובה הצרפתית, אם תרצו, לאמא תרזה. צדקת מופלגת מעין דוגמתה, שבגיל 61 קיבלה סוף סוף אישור מהמסדר שלה לנסוע לקהיר ולחיות בחברת מלקטי הזבל, העניים שבעניים שבעניים. עם אמא תרזה נסעה לקלקוטה לעזור ליתומים הודים בשכונות, אי אפשר אפילו לקרוא לזה שכונות העוני, אלא שכונות הביוב הפתוח של קלקוטה. אז הנזירה אמנואל נסעה לקהיר לחיות עם מה שהמצרים קוראים זבלין, ואנחנו לא צריכים תרגום, כי המילה זבל מוכרת לכולנו במזרח התיכון, ברוך השם, יש לנו זבל די ועותר מכל סוג ומין, כאן. והיא חייתה בחברתם, הפרים עד שמביא גם צילומים, תסתכל צביקה, איך הוא לוקח מתוך הרמות הזבל, והיא רצה עם הילדים ומלמדת אותם ערבית,
את האלפאבית בערבית היא מלמדת אותם. הלכה למקומות הנידחים ביותר בעולם, ולפני כ-15 שנה היא חזרה למסדר שלה, ועכשיו מתה. היא הקליטה, לפני מותה היא כתבה ספר זיכרונות, וגם היא הקליטה, בווידאו הקליטה הודעה לעם הצרפתי הנרגש, כשתראו, תשמעו את הידיעה הזאת, אני כבר לא אהיה בין החיים, וכך וכך, זאת הייתה הצוואה שלה לעם הצרפתי, היא נלחמה בכל המוסדות הבינלאומיים למען העניים, באמת צדקת מופלגת, ויש סיבה לכך שגם הפרים אץ' וגם לפואן נותנים אותה בעמוד השער, ובאשר לספר זיכרונותיה, מספר לנו לפואן, סיפור מאוד מעניין, היא שייכת למסדר שנקרא נוטר דאם דה סיון, זאת אומרת גבירתנו מציון, והמסדר הזה מתמקד, האידיאולוגיה הבסיסית שלו היא להחזיר יהודים לנצרות. למה כל כך חשוב להחזיר יהודים לנצרות? הרבה יותר מה שלהחזיר עובדי אלילים או להחזיר מוסלמים לנצרות או לנצר אותם, מפני שישוע הנוצרי בא מן היהודים. אוקיי, עכשיו אחרי 3 ימים הוא על הצלב הוא עולה לשמיים. עכשיו, יהושע הנוצרי, על פי התיאולוגיה הנוצרית, לא יחזור לארץ לייסד את ממלכתו השמיימית עד שהיהודים לא יכירו בו כבגואל. זה היה אחד מעמודי התווך של הוויכוח היהודי-נוצרי בתקופת ימי הביניים, שבגללה יהודים, כמובן היהודים, שילמו מחיר מאוד יקר. אבל היא כותבת כאן, בספר הזיכרונות שלה, היא כותבת משהו מאוד מעניין שחייבים לתת עליו את הדעת, ומזה אנחנו נמשיך הלאה ותבינו מיד למה. היא כותבת שאחרי איזושהי תקופה, היא למדה להכיר יותר את היהודים, והיא מודה בספר שהיא פחדה מהיהודים פחד מוות. עכשיו, אנחנו יודעים, אל תשאל למה, צביקה, מפני ששונאי ישראל מפחדים מיהודים. מי שמכיר יהודים לא יכול להיות אנטישמי, מכיר אותם מקרוב, לא יכול להיות אנטישמי, כי הוא לא, מי שלא מפחד מיהודים נגיד, לא יכול להיות אנטישמי. והיא פחדה מיהודים, היא לא הכירה אותם, למרות שסבתא שלה הייתה יהודיה. זה הדבר הכי מעניין. אבל לאט לאט היא אומרת, היא למדה להכיר יהודים ולמדה, כמובן, היא באה ממסדר שהתכלית שלו לנצר יהודים כדי להכיש את בואו של ישו הנוצרי אל האדמה, אבל היא אמרה, לאט לאט אני למדתי להכיר את היהודים, חדלתי לפחד מהם, ולמדתי להעריך את העובדה שגם לי יש קשר לעם הנפלא הזה. היא כותבת בזיכרונות שלה, וזה מה שרציתי להביא לכם. עכשיו, זה דבר מאוד חשוב, מפני שהיא כותבת ביושר גמור על מה שהרבה הרבה מאוד אנשים באירופה לא יגידו בריש גלי, אבל בליבם הם יחשבו, הם לא אוהבים יהודים כי הם מפחדים מהם. אתם יודעים, בפולניה מפחדים יהודים, כבר מאז 45 רוב הפולנים לא ראו יהודי, כי את כולם כבר שרפו, השמידו באושוויץ ובמקומות אחרים, הרגו אותם, אבל מפחדים מהם, למרות שלא מכירים אותם, ויש אנטישמיות מה שנקרא של רפאים, וכך זה גם באירופה. וטוב, חסד גדול עשתה לנו הנזירה אמנואל, שכתבה בספר הזיכרונות שעומד לצאת ממש בימים אלה, שכתבה את הדברים האלה. עכשיו, זה מביא אותי ישר לאקספרס אינטרנציונל, ששם כותרת השער, הנה עוד פעם, צביקה, תסתכל, אתה רואה את כל התהלוכה של הנאצים המזוהמים האלה, משהו נורא, והכותרת היא בעקבות הנאצים האחרונים. ומספר לנו כאן על המאמצים שעושה מוסד ויזנטל, והעומדים בראשו היום, להביא למשפט את אחרוני הנאצים שעוד שרדו. ובזה זה עוסק. ואני רציתי כאן להעיר הערה אישית, אני מנצל את הבמה הזאת. וההערה היא כזאת, אני קראתי על כך מזמן באיזשהו מאמר, ואני חושב שזה מאמר היה מאוד חשוב. ראו, אנחנו כולנו יודעים שכשהגרמנים יצאו למלחמה, ברוסיה, באירופה, אבל בעיקר ברוסיה, ששם התחילו המפלות הגדולות, אחרי ה-22 ביוני 1941, עשרות אלפי חיילים גרמנים לקחו איתם מצלמות. המצלמה הנפוצה הזו הייתה לייקה, שהמשיכו לייצר אותה במזרח אירופה, במזרח גרמניה, אחרי מפלת גרמניה הנאצית. עשרות אלפי גרמנים הלכו עם מצלמות. עכשיו, צילומי הזוועות שאנחנו ראינו, נלקחו ממצלמות שהיו על גופות של חיילים גרמנים שנהרגו ברוסיה בעיקר.
וכשבאו הרוסים והורידו את המצלמות ופיתחו את התשלילים, ראו פתאום דברים נוראים, הוצאות להורג ותליות ובורות לקבורה המונית ומכונות יריעה, כל הזוועות שאנחנו מכירים. עכשיו, אני מניח שרוב החיילים שצילמו את הדברים האלה חזרו לגרמניה בסופו של דבר. ובואו לא נקרא להם אחרוני הנאצים, אבל הם אחרוני החיילים שהיו שם וצילמו וראו, גם אם הם לא עשו את זה בפועל. ואני חושב שטוב הייתה עושה ממשלת ישראל, אילו הייתה מצליחה, או באמצעות יד ושם ומכון ויזנטל, לשכנע את ממשלת גרמניה, לבוא אל אחרוני החיילים האלה שבבוידם, במרטף, עדיין מחזיקים את הצילומים, לבוא ולהגיד להם, קחו את הצילומים, תכתבו מאחורי הצילום איפה זה נעשה, אל תחששו, אנחנו לא נעמיד אתכם למשפט, רק תנו את הצילומים, כי מה זה כבר ישנה אם אנחנו נעמיד לדין עוד 100 זקנים בני 80 פלוס? מה זה כבר ייתן? זה יחזיר לחיים ילד יהודי אחד? לא יחזיר. וכאן הולך לאיבוד תיעוד ממדרגה ראשונה שחשוב לשמר אותו. ככה אני חושב. ממשלת גרמניה כמובן לא יכולה למחול, כי אי אפשר למחול, אלה פשעים נגד האנושות, מה שכתוב כאן במאמר, ואין עליהם מחילה ואין עליהם התיישנות, אבל בהחלט אפשר להגיע למצב שבו תנו את הצילומים למען ההיסטוריה, אנחנו לא ניקח אתכם לבית המשפט, אין מחילה, אבל לא ניקח אתכם לבית המשפט, רק תנו את הצילומים, אפילו אנונימית, שימו אותם באיזה תחנת משטרה, תשאירו אותם, תכתבו מאחורה מתי ואיפה, כמה שאתם עדיין זוכרים, ואני חושב שבאופן הזה אנחנו נקבל אלפי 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 צילומים על הזוועות. וזה חשוב, מפני שלדוגמה, כאן אני אסיים את הקטע הזה, לדוגמה, במחקר, מחקר השואה, עד לפני, מה נגיד, 20-25 שנה, הסברה הייתה שהנאצים חוללו זוועות איומות, ידוע, 6 מיליון, והיו עוצבות המבצע, האנזאץ גרופן שהלכו בעקבות הוורמאכט, הצבא הגרמני, והשמידו והשמידו וקטלו, והוורמאכט עצמו, צדיקים, תמימים, לא עשו ולא זה, וכותב הנס גודריאן, גאון הטנקים של היטלר בזיכרונות שלי, הטנקים, אתמול הטנקים שלי כבשו את ג'יטומיר, בתום לב, ואתה כבר מתאר לעצמך איזה קהילה מפוארת הייתה בג'יטומיר, מה החולרות האלה עשו ליהודים. אבל הוא לא ידע, לא שמע, לא ראה, הנס גודריאן אפילו לא העמיד אותו לדין בנירנברג, הכל בסדר, בסדר, יפה. הנקודה היא שבשנים האחרונות אנחנו יודעים כמה עד כמה הוורמאכט עצמו היה פעיל בהשמדת יהודים. עד כמה חיילים בזמנם החופשי, עם המצלמות שדיברנו עליהם, הלכו והרגו יהודים ואוקראינים ואחרים, פשוט מתוך הנעת הרג. זהו, זה סיפור קשה מאוד. אז יש לנו הרבה, קוריאה הצרפתית שביניכם, כמובן יש להם הרבה מאוד חומר, גם בפרימאץ', גם בלפואה וגם בלאקספרס, אלה שרוצים להעמיק בנושא הזה, אחרוני הנאצים. טוב, אני רוצה להתקדם, ואני עם האקונומיסט וקצת ענייני מדע, והמדע אומר שאי אפשר לדבר על גרון יבש. זהו, אז עכשיו הוא כבר לא, והוא התלחלח, כך צריך לומר, לחלוחית, כן. ואני עובר למדור המדע של האקונומיסט, יש לנו כאן כמה וכמה מאמרים מעניינים. המאמר המעניין ביותר, הראשון, כולם מעניינים, עוסק ב... הכותרת שלו, If looks could kill, זאת אומרת, אם מראה יכול היה להרוג, והוא עוסק בפיתוח טכנולוגי מעולם המחשבים פנטסטי שלובש צורות שונות במרכזי מחקר שונים שמממן אותם גם הצבא האמריקני וגם אחרים כדי לעקוב אחר התנהגות של בני אדם במצלמות, אבל לא סתם לעקוב. אתן לכם דוגמה, כל הטכנולוגיה החדשה הזאת נקראת Behavior Recognition Systems, זאת אומרת מערכות של זיהוי התנהגותי. תחנת רכבת, אוקיי? אז ישנן מצלמות, ובמצלמות יש אנשי אבטחה, יושבים בחדרים ומתבוננים במצלמות. עכשיו, אדם מסוים יורד במדרגות לתחנת הרכבת, הנאות, הלא נאות, לא משנה, עומד שם, לא קונה כרטיס, לא עולה ברכבת, ועולה בחזרה. אחרי איזה זמן, האדם הזה עוד פעם יורד, לא קונה כרטיס, לא עושה שום דבר, ועולה בחזרה. וכך הוא עושה 5-6 פעמים. הסיכוי שאיש ההבטחה יראה אותו כשהוא יורד הוא סביר, הוא יראה אותו.
הסיכוי שהוא יראה אותו 5 פעמים יורד, ואולי בכמה משמרות, ולא קונה כרטיס ולא נכנס לרכבת, הוא קטן מאוד. עכשיו, מצלמות הבטחה שבנויות לזהות פנים והליכה וכן הלאה, מיד על מסל של מידע יראו, אופ, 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 הדבר הזה עולה ויורד, עולה ויורד, ולא כרטיס, לא קונה כרטיס, תעצרו אותו, נברר מה הוא רוצה. זו דוגמה אחת. דוגמה שנייה, המצלמות האלה, וזוהי עוד פעם מערכת של מסד מידע, עוקבות אחר, למשל, פרקי הידיים והרגליים. כשאדם נמצא בתנועה להטיל משהו, לזרוק משהו, אז השרירים בפרקים או הפרקים עצמם כבר בנויים כהכנה מסוימת לתנועות כאלה. עין אנושית לא תוכל להבחין בזה, המחשב יוכל להבחין בזה דרך המצלמות, והוא מיד יהבהב באדום, יגיד, כאן יש משהו קצת מוזר. אנשים שהולכים עם חגורות נפץ, ההליכה שלהם, הגייט שלהם, שונה מההליכה של אדם שאין עליו חגורת נפץ. נוסיף לזה את המתח, נוסיף לזה מערכות אחרות שעכשיו נכנסות בחשבון, כגון מערכות שיכולות מטווח של 20 מטר, למשל, לזהות הולם לב, לזהות רמת זהה, לזהות ריחות, כל מיני פרמטרים שהם לא מוכנים כמובן להגיד אותם. הבעות פנים. המחקר במשך שנים הביא למה שנקרא מייקרו אקספרשן, זאת אומרת, הבעות פנים קטנות ביותר שאין לנו שליטה עליהן, כמו מצמות סיניים וכן הלאה. כשאנחנו בלחץ, אנחנו במתח. אז המצלמות עוקבות אחרי זה. והן מיד מתאימות את זה למסד מידע ונותנות אזהרה לאנשים שמנטרים את המצלמות. הם בנו והם לא מוכנים לגלות כמובן, הצבא האמריקני ועובדים, חלק מהמכונות האלה כבר בבדיקה, בשדות תעופה, בתחנות רכבת, יש מה שהם קוראים 40 מייקרו אקספרשנס, זאת אומרת 40 הבעות פנים יסודיות של אדם שנמצא במתח. זה תוצאה של מחקר של הרבה מאוד שנים, וכן הלאה וכן הלאה. זה דבר באמת יוצא מן הכלל המלחמה בטרור, אבל, כמו כל דבר אחר, יש גם צדדים אפלים לעניין הזה, וארגוני זכויות האזרח באים ואומרים בצדק גמור. אוקיי, אז פיתחנו מערכת, כרגע היא לא לגמרי בטוחה, היא נגיד מגיעה לדרגת דיוק של 80%, המומחים טוענים שיש כבר כמה מערכות, כל אחת בנויה על עיקרון שונה, שמגיעות לדרגת דיוק של למעלה מ-90%. אבל נניח שנגיע לדרגת דיוק של 99% ולא ניקח אדם מסכן שבתמימות נראה קצת לא בסדר והמצלמות מיד מאתרות אותו ויתחילו לעשות עליו בדיקות וחיפושים ויעליבו אותו ויפגעו בו. נניח. אבל מה נעשה אם פתאום באיזושהי מדינה שלטונות מס ההכנסה יחליטו להעמיד את המצלמות האלה בחדר כשמגיע בן אדם? אתם מבינים, אז הוא פשוט עירום ועירייה, מצמוץ עיניים, הטמפרטורת האור, טמפרטורת הזהה באור, ריחות שהוא מדיף, מיד המכשירים יעשו אנליזה של הפרומונים, של בסיסי הריח ברמה מולקולרית. אתה עומד עירום ועירייה, כל דבר הכי קטן. אז אתם יודעים מה, ה-1984 של אורוול, האח הגדול אינו פקוחה, זה משחק ילדים. משחק ילדים על מה שיש היום. זה סיפור אחד מאוד מעניין במדור המדע והאקונומיסט היום. סיפור שני עוסק במקורות ההומוסקסואליזם. וגם זה מאמר מעניין, הוא מופיע בעמוד 85. והוא עוקב אחר כמה דברים שאנשי המדע יודעים אותם, והיום מפרשים אותם בצורה הרבה יותר מתוחכמת נגיד. כמובן שכמעט בכל המקרים שבהם אדם מגלה סימנים נטיות הומוסקסואליות, המקור הוא גנטי. בסדר, אז המקור הוא גנטי. אם לוקחים למשל תאומים זהים, אז רואים שאם אח אחד הוא הומוסקסואל, לאח השני יש למעלה מ-50% סיכויים להיות גם הומוסקסואל. אבל כאן העניין מתחיל להתפתח בצורות מוזרות. מדוע? מפני שהומוסקסואליזם בפני עצמו הוא דבר לא תקין מבחינה אבולוציונית. מדוע? מפני שהומוסקסואלים מוציאים את עצמם
ממערכת הפריאה והרבייה, כי הם מעדיפים בני מינם, הומוסקסואל יכול להיות גבר או אישה. משמעות השם הומוסקסואל זה חד מיני. אז הם מוציאים את עצמם ממעגל הפריאה והרבייה. זה דבר מאוד מעניין. אז זאת אומרת שמבחינה אבולוציונית, אם נניח תאומים זהים הם שניהם בעלי נטייה כזאת, אז תאומים זהים הומוסקסואלים היו כבר מזמן צריכים להיעלם מהעולם, על פי הסלקציה הטבעית, והם לא נעלמים מהעולם. אותו דבר לגבי הומוסקסואלים, והם לא נעלמים מהעולם. מה מסתבר מהמחקר? מסתבר שכשנולד תאום הומוסקסואל או מישהו הומוסקסואל, אח או אחות, האחים שלהם, גם כשיש להם נטייה להומוסקסואליות, ויש להם נטייה כזאת, הם לא הומוסקסואלים. זאת אומרת, מדובר, נאמר, באישה שהיא לסבית, והאחות שלה יש לה נטיות של התנהגות גברית, עם שרירים מפותחים, עם רמת טסטוסטרון יותר גבוהה, אבל היא לא לסבית. ורמת הפריון שלה הרבה יותר גבוהה משל אישה ממוצעת. ואם אנחנו לוקחים הומוסקסואל זכר, יש לו אח ואפילו אח תאום בעל נטיות הומוסקסואליות, אבל הוא לא בהכרח הומוסקסואל. יש לו התנהגות נשית. אבל מסתבר שגברים בעלי התנהגות נשית הם הרבה יותר פוריים, ומצליחים לשכנע הרבה יותר נשים מגברים שופעי טסטוסטרון, לחיות איתם, לקיים איתם חיי מין. אז הם הרבה יותר פוריים, וכך הטבע מפצה את עצמו. ואלה דברים שהמחקר עכשיו מעלה, היה איזשהו כנס, וההרצאה הזאת הוצגה שם, מאוד מעניין, מאוד מעניין. האקונומיסט, טוב, בואו נתקדם. מה זה נתקדם? השעון מתקדם יותר מהר מאשר העיתונים שלנו. אני עם ניוזוויק של השבוע. אתם מבינים כמובן שלקחתי מבחר מסוים מתוך הרמות ענקיות, אבל בעמוד 48. בואו נמשיך. יש לנו כאן מאמר מאוד יפה על נמרים, ואנחנו מדברים על כך שעושים מאמצים גדולים לשמר נמרים, למשל שמורות טבע בבליז ושמורות ליגוארים הראשונה בעולם ובטיוואן ובהימאליה, יש שם בבורמה במקומות אחרים שמורות טבע לנמרים. אבל היום כבר יודעים, אנחנו עדיין בעניין הגנטי, ששמורות הטבע האלה הורגות את הנמרים. מדוע? מפני שאחרי תקופה לא ארוכה ביחס, 20-30 שנה, הנמרים האלה פשוט נכחדים. כי הם לא בתנועה. נמר, כדי להעשיר את המאגר הגנטי שלו, עובר אלפי קילומטרים. אנחנו מדברים על נתיב הנמרים בהימאליה, או שמתחיל במלזיה ועולה עד לבנגלדש ולבוטן, שלמעלה מ-10,000 קילומטר. ונמר או נמרה נודדים לפעמים אלפי קילומטרים עד שהם מגיעים לאזור שבו הם מוצאים הזכר את הנקבה או הנקבה את הזכר, ומתחילים פול גנטי חדש. ולכן כל אזור של נמרים, אפילו מאותו סוג, יגואר או נמר סיבירי, המתכון הגנטי שלהם שונה במקצת. עכשיו, כשמשאירים אותם באותה שמורת טבע, הם מתנבנים מבחינה גנטית, ואז נולדים להם צאצאים שמערכת החיסון שלהם מנוונת, ולא עומדים בלחצים, בייחוד עכשיו, בגלל שינוי האקלים, והם הולכים ונעלמים. אז עושים מאמצים דרך האום, היום לנסות לחדש לפחות חלק מהנתיב הענקי הזה של הנמרים, כדי שהם יוכלו להחזיר לעצמם את החיות הגנטית שהלכה להם לאיבוד. זה מאוד מעניין. סיפור אחר לגמרי, מביא אותנו לפופולר מקניקס של איזה חודש, בואו נראה, הם תמיד כאן הולכים קדימה, אבל הם נובמבר, בסדר גמור, נובמבר. תראי לגמרי, לא צבי גם? כן. אז יש לנו כאן מאמר ראשי על מכוניות. מכונית אחת עומדת לצאת בעוד שבועיים לשוק. ואלה מכוניות השלושה גלגלים, שניים מקדימה ואחד מאחורה, בעלות מבנה אווירודינמי מאוד מיוחד, אתה יכול לראות אותם. אתה רואה צביקה? נורא מוזר, המכונית הזאת נראית, יש לה מקום לשני אנשים בלבד, אבל, זו מכונית חשמלית, הדגם הראשון, שיקרא להלן Type 1H, והיא יכולה, יש לה טווח נסיעה על מצברים של למעלה מ-200 קילומטר, 210 קילומטר. זה מאוד מכובד, אפשר לנסוע מתל אביב לירושלים וחזרה, ועוד יש סיבוב שאפשר להגיע, יודע מה, לקריית אונו, אפילו לאשדוד, אין בעיה. ואז
פלאג לקיר וממלאים. זו התחלה טובה, אבל עומד כבר לצאת בקרוב בשנה הבאה הטייפ 2, ששם הם בכלל רוצים להגיע למצב של הייבריד, זאת אומרת יהיה מנוע בנזין קטן, שגם יתמוך במנוע החשמלי וימלא אותו, וגם יתמוך נאמר בעליות וכן הלאה וכן הלאה. והמכונית הזאת שהיא מאוד קלת משקל, וגם המחיר שלה הוא סביר למכונית כזאת, 30,000 דולר, זה לא בשמיים כבר, זה לא מכוניות שעולות 150,000 דולר בתור התחלה. והמכונית הזאת תגיע בשילוב של המנוע בנזין והמנוע החשמלי לממוצע של 130 קילומטר לליטר. אין כאן טעות. שני אנשים. בסדר, זה לא מרצדס עם מנוע של 5,000, אבל חבר'ה, איזה חיסכון. זה מאוד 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 מרשים. טוב, אנחנו מתחילים להתחמם, אבל מוזיקה צריך לשמוע. מוזיקה צריך לשמוע, ויש לי כאן קטע נפלא של, כן, של בורודין, ואתה צביקה ביקש ממך להזכיר לי את פושקין ולא במקרה. תראו, הקטע הזה נקרא, זאת תמונה מוזיקלית שנקראת בערבות אסיה התיכונה, ואתם מכירים אותה. מוזיקה משגעת, אנחנו נשמע קטע ממנה, לא ארוך, אבל אתם יכולים כששומעים את המוזיקה לראות בעיני רוחכם את הערבות הענקיות האלה של אסיה התיכונה, השטחים הענקיים האלה של מה שהייתה פעם ברית המועצות וכן הלאה, שעליהם פושקין המשורר כתב שהמישורים שם הם כל כך גדולים שמחלון הבית שלך אתה יכול לראות בבוקר מי יבוא לבקר אותך אחרי הצהריים. בורודין, היו עמנו. אוטובוסים המיועדים להסעת ילדים מותקנים פנסי איתות בצבעי צהוב ואדום. אז כשתראה את הבהוב הפנסים, העת. אל תעקוף. ילדים עולים או יורדים מהרכב. זכור,
גם יום חלום יכול להיגמר באסון. הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים. שבנו עליכם, המוזיקה נהדרת, הכל נהדר בעצם, וצריכים על משהו לוותר, ואנחנו חוזרים לענייננו. 16 דקות לשמונה, עוד הרבה חומר, הרבה עניין. רפואה, עכשיו ענייני רפואה. אנחנו מרבים לדבר, אולי מפני שחלק גדול מהעיתונים שלנו מגיע מבריטניה, האובזרבר, הסנדיי טיימס, עיתונים מצוינים, על בעיות השתייה של הבריטים, הן בעיות קשות מאוד, אבל אני מדי פעם פותח חלון לאירופה כולה. וזוהי בעיה מאוד קשה בכל אירופה, בצרפת. תראו, בצרפת, אני לא מחזיק ביד עיתון צרפתי, אבל בהחלט, ה-International Herald Tribune, הוא יוצא באנגלית, והוא מופיע גם בפריז, הוא מודפס בתל אביב, בכל המקומות האלה, ועם אוריינטציה אירופאית מאוד חזקה, המהדורה הגלובלית של הניו יורק טיימס. וכאן אנחנו רואים שממשלת צרפת הולכת לחוקק שורה של חוקים, ממש כמו בבריטניה, להתגונן נגד ה-binge drinking, זאת אומרת, השתייה הפראית הזאת של בני נוער. ולבוא ולומר, חבר'ה, אתם לא תיתנו אלכוהול למישהו פחות מ-18. היום בגיל 16 אפשר לבוא, לקנות בירה, לקנות פה, לקנות שם, להשתולל, והם משתוללים. והם אחר כך דוקרים אחד את השני, והם מתנפלים על כל מיני אנשים אחרים. זהו, היה אצלנו בטלוויזיה, ראינו לפני יום-יומיים, החבר'ה חזרו שטויים לאיזה תחנת דלק, אז רצו לעשות שמח, זה בא עם מוט עץ או מוט ברזל, זה בא עם זו, הם עוד היו עדיני עדינים בהשוואה למה שקורה באירופה, כשהחבר'ה האלה שוטים. והממשלה החליטה להילחם בזה, נמאס להם עלייה של 50% במקרי המקרים שמגיעים לבית החולים בני נוער, והם מוקי אלכוהול לחלוטין, לא רק תקירות וזה, גם האלכוהול בפני עצמה, ומקרים של ילדים מתחת לגיל 15 שכבר הפכו להיות אלכוהוליסטים. פשוט זוועה, כל העניין זוועה אחת גדולה. אם כי, וזה מוזר, שתיית יין בקרב הצרפתים בממוצע ירדה. בשנה שעברה הם שתו 56 ליטר יין ב-2007 הצרפתים, אבל ב-1960 הם שתו יותר מ-100 ליטר. אז כל הזמן יורד, גם ייצור היין יורד כל הזמן, מפני שעד עכשיו גם הצרפתים וגם ארצות אחרות, כולל אנגליה שמייצרת יין, וחלקו בכלל לא רע, מייצרים כאלה כמויות שאי אפשר למכור אותן. אז צריך לתת סובסידיות כדי לשמר אגמים של יין ונהרות של חמאה וכל מיני. זה עולה מיליארדים, אז האיחוד האירופי אומר, עד כאן. אתה הולך לשתול קרם בצרפת? אתה צריך רישיון, אתה לא יכול ללכת לשתול קרם ולעשות מה שאתה רוצה. הם קובעים ולא נותנים היום רישיונות, כי יש יותר מדי יין. אבל מה שיש הוא מצוין. עכשיו, עוד סיפור על היין, וכאן אני חוצה את התעלה, את תעלת למש, וחוזר לסנדיי טיימס הלונדוני, ומסתבר שישנם אנשים שבסדר, הוא אוהב לשתות, אתם יודעים מה, הוא מרביץ כוסית וויסקי ליום, הוא בצהריים עוד איזה כוס יין במסעדה עם החברים, זה טוב למניות, אתם יודעים איך. אבל הוא עובר את מה שהאיחוד האירופי קבע כנניח 21 מנות יין לשבוע לגבר, 15 מנות יין. מנה זה ככה כוסית קטנה כזאת. לא ניכנס, לא נהיה קטנונים, אבל זה לא הרבה. אבל הם לא שיקורים, הם לא אלכוהוליסטים, הם מתפקדים, הם בסדר, הוא אוהב לשתות ויודע לשתות. חבר'ה, זה לא הולך, אתם לא מרמים את עם הטבע. מסתבר ששליש מהאנשים האלה נמצאים במצב של פרצירוזיס, זאת אומרת שמתחילות כבר בעיות בכבד, כשהם באים לבדיקות, מתחילות. היום יש, אגב, ערכה ביתית לבדוק את מצב הכבד, והבעיה עם הכבד היא שהוא לא מראה שום סימנים עד שהוא מראה סימנים. כשהוא מראה סימנים זה מאוחר מדי, ואז מתחילים סימנים של שחמת של הכבד, מה שנקרא צירוזיס. זה צרה צרורה הדבר הזה. אז אי אפשר לשחק עם אלכוהול, אי אפשר לשחק עם אלכוהול. עכשיו אישון, הולכים לעשות את המוות לשותי האלכוהול כמו שעושים, הולכים לעשות את המוות כמו שעושים את המוות למעשנים. וכמובן שיש ויכוח גדול אם אנחנו צריכים לחיות בנני סטייט. מה זה נני סטייט? מדינת שמרטף. אז אתם לא נותנים לצביקה לעשן, ואתם לא נותנים, אני יודע מה, מי עכשיו במשמרת, מויז שלנו, לזר צנדקוביץ', אתם לא נותנים לו לשתות,
אז למה אתם נותנים לי לאכול? אני שמן כמו חזיר והורס את הלב. אין סוף לדברים האלה. הרי אי אפשר, אבל בסדר. עדיין יש צרות צרורות מהדברים האלה, וטוב שנלחמים באישון, וטוב שנלחמים באלכוהול. תראו, עשו מחקר, ואני כאן במדור המדע של הניו יורק טיימס, עשו מחקר באנשים שסובלים מדלקת פרקים ראומטית, וחלק מהאנשים האלה מעשנים. אז לקחו קבוצה של 1,851 אנשים שסבלו, שהיו מעשנים, מעשנים, קופסה ליום ומעלה, וחלק מהם, וסבלו מדלקת פרקים, חלק מהם הפסיק לעשן ועקבו אחריהם, והפסקת האישון נתנה תשואה גדולה, היא תרמה תרומה גדולה להיעטה של דלקת הפרקים. אז שלא יהיה בכלל מקום ויכוח כמה שהפסקת האישון טוב גם מהבחינה הזאת. סיפור אחר פחות משובב לב, והוא נלקח מהאינטרנשנל הארט טריביון של אתמול, המשבר הכלכלי. חברים, תמיד מדברים על המשבר הנורא של 1929, אוקטובר, ואיך אנשים קפצו מהחלונות והתאבדו. הדברים נכונים, כמובן, כמובן. המשבר היום הוא לא פחות חמור, וגם היום מתאבדים. בשיטות אחרות לא קופצים מהגג, אבל אנשים מחסלים משפחות שלמות. יש כאן סיפור מזעזע בהודו, אל תחשבו שזה קורה רק אצלנו. לא בהודו, סליחה, לא בהודו. בקליפורניה, בעמק הסיליקון, אבל הודי, שעלה לי גדולה והצליח. אנשים מאוד מוכשרים, ועכשיו הכל נמחק. הלך ורצח את שלושת ילדיו, רצח את אשתו, רצח את חמותו והתאבד. ועוד כהנה וכהנה מקרים, בכל מיני מקומות בעולם. זה מספר ההתאבדויות, עוד לא אספו את הנתונים, והם יאספו אותם, ואני גם אביא אותם לאוזניכם, אני מניח. אבל כן, כן, המספרים הולכים וגדלים של מתאבדים בעקבות המשבר הכלכלי הנוכחי. זה לא אוקטובר 1929, זה אוקטובר 2008, וזה קשה, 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 קשה. אין מה להגיד. בעניין הזה אני מגיע למקום אחר לגמרי, לרומא, ויש ברומא מוזיאון שנקרא המוזיאון למחשבה, והוא עוסק במשוגעים. המוזיאון היחידי בעולם. הוא נקרא מוסאו דה לה מנטה, מנטלי, אתם מבינים? והוא מופיע גם באינטרנט, אפשר לקרוא אותו תחת השם הזה, מוסאו דה לה מנטה נקודה IT, IT זה איטלי, איטליה, בקיצור. והוא עכשיו עבר שיפוץ גדול, הוא כבר קיים 8 שנים בתוך מוסד שהיה בית חולים לחולי נפש. עכשיו עבר שיפוץ גדול ונפתח, והוא נמצא ב... הוא נמצא ב... בדרום רומא שמה, במקום, לא, צפון מערב רומא, באחד הפרברים שם, והוא נמצא בבית החולים שבשעתו קראו לו סנטה מריה דלה פייטה, סנטה מריה של הפייטה, של הרחמים, וכדאי ללכת לשם, זה מאוד מעניין, כי הם מראים שם תצוגה מאוד מאוד מעניינת של מחלות נפש ואיך להתמודד איתם, וכל הדברים האחרים האלה. למשל, הם מציעים לך, או לך, כשאנחנו באים למוזיאון הזה, לשבת בשולחן, בתוך תא, נניח, שבו יושב חולה, ולהניח את שתי הידיים על האוזניים. ואז יש להם איזו טכניקה כזאת, שפתאום אתם מתחילים לשמוע קולות, ורעשים, וכל מיני דברים שאומרים לכם, מה שחולי נפש סובלים מהם, זה דבר נורא והיום. טוב, בעניין הזה, בעניין הנפש, הזיכרונות, לא, לאו דווקא השיגעון, אבל חלק ממנו, ללא ספק, יש, יצא עכשיו, אני כאן עם ה-Financial Times הלונדוני, יצא עכשיו ביוגרפיה על מרק שגל, שנקראת Love and Exile, זאת אומרת, אהבה וגלות של ג'קי וולשלגר, וזוהי אוטוביוגרפיה שזוכה לשבחים רבים מאוד, אתם יודעים שהוא היה בתקופה הסובייטית ויצר בתקופת הרעב הגדול שהיה בשנות ה-20 במוסקווה את היצירות הנפלאות ביותר שלו, והרוסים מחזיקים במוזיאונים שלהם, במרתפים, אוצרות אדירים של שגל. אחר כך הוא חזר לפריז ונעשה שם אזרח צרפתי וברח מהנאצים ב-41. סיפור חיים, אבל מה שמעניין כאן הוא איך שהזיכרונות שלו שמחזירים אותו כל הזמן לויטבסק, לעיירה היהודית, לעגלונים,
לסנדלרים, לאנשים הקשה היום האלה. זה משהו מדהים, מדהים איך שכל הזמן הוא ינק מהמקורות האלה בלי הפסקה, והוא קר כגאון, אבל זהו. סיפור אחר מביא אותנו לאובזרבר בענייני רפואה, והוא נוגע לניתוח קיסרי. אז ניתוח קיסרי זה דבר חשוב מאוד, ולפעמים אין ברירה. כולנו זוכרים את הספר הנפלא של המינגווי, הקץ לנשק, שם עם הלידה שמסתיימת במוות של המאהבת שלו והתינוק וכולם. לא היה ניתוח קיסרי, בסדר, אוקיי. אבל עכשיו זה כבר הפך לאופנה, לפחות באירופה, כי נשים לא רוצות בכלל לעבור את הניסיון הזה, ולא רוצות כאב, ולא רוצות שום דבר. והנתונים הם מדהימים. אם אנחנו נקפוץ לבריטניה, אובזרבר עוסק בבריטניה, במאמר הזה לפחות, אז אם ב-1980 9% מהיולדות בבריטניה עברו ניתוח קיסרי, בשנה האחרונה שלגביה יש לנו נתונים, מדובר כבר ב-25%, זו עלייה דרמטית. ובאים מומחים אומרים, זה לא טוב, זה לא טוב, צריך גם לידה טבעית, זה לא, כשאין צורך בזה, אז אין צורך בזה, אבל כשזאת מה שיש הכרח, אז מוכרחים, אבל כשאין צורך, אז לא להשתמש בזה. סיפור אחר מביא אותנו לאלרגיות אצל ילדים, וזה סיפור מאוד קשה. אני לא יודע כמה מכם יודעים, אבל בוטנים זה חומר אלרגנטי קשה ביותר, חומר שגורם לאלרגיות מאוד קשות, וישנם ילדים ש... אלרגיה לבוטנים יכולה לגרום להם למוות מיידי מחנק, התנפחות של דרכי הנשימה וכן הלאה. אבל כאן בניגוד לדעות האחרות בא איזשהו מומחה ובא ואומר, אני מצטט מהעיתון, חברים וחברות, שלא בשום אופן אל תעשו שום דבר על דעת עצמכם, מפני ששמעתם את זה אצלנו בתוכנית. כל פעולה הכי קטנה שנוגעת לעניינים רפואיים, להתייעץ עם הרופא. אני רק מספר לכם מה קורה בעיתון, שיהיה ברור. אז ישנה מחשבה של פרופסור גדעון לק, שהוא מומחה בריטי, למרות השם גדעון, שם מקובל שם, הם משתמשים בשמות האלה, שמות עבריים, בלי סוף, שלפיו הוא אומר שצריך להתחיל, בניגוד להוראות, צריך להתחיל לתת לתינוקות חמאת בוטנים, כבר כמובן לא בוטנים, כי זה יכול לחנוק, זה מסוכן, אבל חמאת בוטנים, כבר בגיל צעיר מאוד, כדי להרגיל את הגוף, לא לראות בחומר הזה חומר חיצוני מסוכן, שמיד המערכת החיסונית מגיבה בהיסטריה, בין היתר על ידי סגירת מערכת הנשימה. זה סיפור אחר, ואנחנו עדיין עם ילדים, ואני חוזר לניו יורק טיימס, עלייה גדולה מאוד במספר הילדים שמפתחים אבנים בכליות. אז זה דבר שלפני 20-30 שנה רופאים כמעט ולא ראו. הם לא הבינו מה קורה, זה היה תופעה של אנשים בגיל העמידה. גיל 45-50 זה סביר. היה בכל מיני מקומות, היה הרבה במילואים, שתה מים מלוכלכים, זה בסדר, הסדימנטים. יצרו אבנים בכליות, אבל ילדים ל-5-6 עם אבנים בכליות, והמספרים עולים כל הזמן, אז חלק מזה ברור. למשל בסין, שהכניס את המלמיין הזה, שזה החומר החולרות האלה, שמכניסים פנימה, גם אצלנו, אני לא רוצה לנקוב בשמות, אבל חברה מאוד גדולה ששילמה עכשיו כנס גבוה, כי השתמשו בכל מיני חומרים כדי לתת ערכים כביכול, ערכי חלבונים יותר גבוהים, אבל בעצם החומר הוא נשקע, נשאר בכליות והופך לאבנים. אז זהו, זה מאמר נוסף. וסיפור אחר, הרי החוק עכשיו גם באירופה, וכאן אני עם הסנדיי טיימס, אוסר על פרסומת של מאכלים ו... שתייה לילדים. בתוכנית הזו דיברתי לפני הרבה שנים, אולי בגלגול הקודם שלה ברשת א', על כך שרופאים צרפתים ובריטים ביחד התחילו להפעיל לחץ גדול ולמחות בקולות וברקים על כך שהחברות שמייצרות את הסנקס האלה, את החטיפים, מכניסות כמויות עצומות של מלח, מפני שזה אותן חברות ששולטות במשקאות הקלים, והילדים זוללים את ה, אני יודע מה, הבוטנים המלוכים או הכאילו בוטנים המלוכים, אחר כך הם צמאים, אז הם לוקחים את הקוקואים למיניהם. אני לא רוצה, שוב, לא עניין מסחרי או מה. אז בבקשה להפסיק, והחוק אוסר עליהם היום לתת פרסומות מן הסוג הזה, או לעשות את הדברים האלה, להוריד את כמויות המלח. אז אתם יודעים מה הם עשו, הם עבור לאינטרנט.